Oh yeah. I'm about to drop some hardcore physics in the club. יוסי כפר. מה קורה, נדב? היה לי איזה עניין, מצטער, התעכבתי. שב. וואלה, היינו מבסוטים לך אש בעבודה על החנות מחשבים. תודה, אחי. אפילו שלומי לא עוקץ ככה. תודה. וואלה, אלפסי רוצה לתת לך עבודה חדשה. נו, דבר אליי. אני אבוא, אקח אותך מחר, אסביר לך הכל בדרך. אוקיי. סבבה? יאללה, כדורסל? יוסי, אתה בטוח שאתה מבין למה אתה נכנס? מה נהיית כזה כבד, אה? יאללה, בוא נראה מה אתה שווה, בוא. היי, מה נשמע? היי יוסי, מה שלומך? אני יודע. מה זה כבר מאוחר, חמי? כן. אני יודע, שיחקנו הרבה. אוי יוסי, אני לא רוצה ששוב אתה מסתובב עם הבחור הזה. הוא לא לרמה שלך. אמא, הכל בסדר, נו. איזה ריחות, מה את מכינה? מה שאתה אוהב, מרקוב, להכין לך? כן, כן? אני עף להתקלח, תכיני לי צלחת, טוב? בכיף. תודה. בבית הזה פוגע הקבלן, עושה לנו בעיות עם התשלומים בזמן האחרון. קח את האקדח, לך שים לו 2 בראש, תחזור מהר. נו? לא. תגיד, מה אתה עושה צחוק? מה נראה לך, אתה בא לעבוד אצל אלפסי ובלי ללכלך את הידיים? קח את האקדח הזה וסע. מה ללכלך ידיים, נדב? יש לו משפחה, ילדים. תקשיב לי טוב, אני לא רוצה לקבור עם 2 גופות. קח את האקדח, שים לו 2 בראש, סע. נו! סע!